אני שמיים, בן 37. הגעתי לדוקטור יצחק ברימר דרך בן אדם שדיברתי איתו במעלית. הוא עובד גובה, כאילו מדריך אנשים בגובה, כאילו יותר שיפוצניקים. היה לו עבר תאונת דרכים, וכאילו בא לדוקטור יצחק ברימר, ביטל לו את הניתוח שהמליצו, ועם הזמן הוא כאילו חזר להיות תקין. אמרתי לעצמי, עם הכאבי גב שהיה לי, כאבי גב תחתון החזקים והבלתי נסבלים, ואמרתי אין לי מה להפסיד, ובאתי לפה. תוך כמה זמן, תוך 3 חודשים אני חזרתי לעבוד במטבח כטבח מקצועי, במטבח מאוד חזק, מטבח מאוד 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 חזק, והעניינים המשיכו להתקדם ככה, שבכלל לא האמנתי, כי כשהגעתי לדוקטור יצחק ברימר, המצב שלי היה, לפני שהגעתי, המצב שלי היה נורא ואיום, נורא ואיום, כי הרמתי סיר מאוד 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 ענק עם עוד טבח, והמצב שלי בכלל הידרדר, אבל מאז שהגעתי, תוך 3 חודשים פלוס מינוס, אני כבר הייתי במטבח, ובאמת, באמת אני אסיר תודה לבן אדם הזה, באמת. העניינים המשיכו להתקדם פה ושם, בגלל כל הקורונה והעניינים גלשתי לוולט, כי הייתי חייב להבטיח לעצמי את העניין הכלכלי, סגר, לא סגר, עובדים במטבח, לא עובד במטבח. אז אמרתי אני אעבור לוולט, ובוולט התחילו לי גם קצת בעיות, כי זה כי עברתי לאופניים חשמליים, ואז הייתי כל הזמן על המושב, וזה גרם לי שם במתח בגב התחתון. הטעות שלי שלא דיברתי בהתחלה עם דוקטור יצחק ברימר על זה, ושילמתי על זה במחיר. אבל הפסקתי לעבוד, אחרי זה חזרתי, החלפתי מושבים, טטטי, עד שבסוף באתי לדוקטור יצחק ברימר וסיפרתי לו את הבעיה על הכאבי גב, וכאילו שאני מתבאס, אני מרוויח טוב בוול. אני בכלל הייתי משוכנע, זהו, כאילו, עם וולט אני גמרתי אחרי כאבים ופה ושם. ישבתי עם דוקטור יצחק ברימר, זה משהו מצחיק. אחרי שזהו, השתכנעתי 3 חודשים האלה נדנדה, ככה, אפילו 4 חודשים האלה נדנדה. עבדתי, לא עבדתי, אבל הטעות שלי שלא דיברתי עם דוקטור יצחק ברימר על זה. אחרי שדיברתי איתו, הפלא ופלא, באמת כאילו ככה, אשכרה ככה, במובן המילה, כאילו בום, חזרתי לעבוד בוולט ואני מבסוט. אבל חייב לציין שלפני הדיבור עם דוקטור יצחק ברימר, אני כאילו זעקתי לבורא עולם, זעקתי ליקום, לתמונה אינסופית, זעקתי אני רוצה להישאר בוולט. ואללה, המשאלה שלי התגשמה, ואני אסיר תודה, באמת אני אסיר תודה לדוקטור יצחק ברימר, באמת, זה מעלה, זה מעלה.